אוקיי, אז ככה. אין לנו שום מושג איפה האבן, נכון? אז מה דעתכם שפשוט נשאל אנשים בעיר אם הם יודעים משהו על הסמל שעל האבן? זה יהיה הכיוון שלנו. את בטוחה? שאל קסטרי. אין לנו שום כיוון אחר, חזרה דיה. אין לי כוח לכל העבודה הזו. דיה ננחה, למרות שהיא הייתה זו שהציעה את הרעיון הזה. בשלב הזה החדר כבר היה ריק לחלוטין. נראה היה שבזמן שהם התלבטו מה לעשות, שאר הצוותים כבר יצאו לדרך ולחיפושים. נורון הרגיש שהם בפיגור, ולכן החליט לקחת את המטלה הזו ברצינות ובזריזות. השלושה התפסלו והתחילו לשאול אנשים בעיר אם הם יודעים משהו על הסמל הזה. אבל איש לא הצליח למצוא כלום. כשהם חזרו להיפגש, קסטרי ודיה עמדו שפופים, עם הבנים נפולות מייאוש. נורון עצמו דווקא עדיין היה אופטימי, אבל כשהוא ראה את הפנים שלהם, הוא התייאש בעצמו. אף אחד לא יודע שום דבר, נאנחה דיה. אני עייף מההתרוצצות הזו, אמר קסטרי. נו באמת, אמרה דיה, אתה סתם עצלן. היא הזדקפה והרצינה את הפנים שלה. די, קרא, אנחנו צריכים לקחת את המשימה הזו ברצינות, אחרת אנחנו בטוח נפסיד. אם אף אחד אחר לא עזר לנו, נצטרך למצוא את האבן לבד. אוקיי, אבל איך? שאל נורון. דיה שילבה את ידיה, עצמה את עיניה, והמהמה תוך כדי שחשבה. אולי יציע קסטרי, פשוט נלך. מה זאת אומרת? שאל נורון. תראו, אף אחד לא יודע כלום. כל הצוותים האחרים פשוט יצאו לדרך בלי להתמהמה יותר מדי, אמר קסטרי. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. לעיר הבירה יש 4 שערים, שער בכל כיוון. אני אומר שנלך לכיוון אחד ופשוט ניתן לאינטואיציה שלנו להוביל אותנו. זה כל מה שאנחנו יכולים לעשות. דיה נאנחה. בסדר, אני לא רואה אפשרות אחרת. הפנים שלה היו חמוצות ונראה היה שהיא מרגישה רע מכך שהם בזבזו את הזמן. בכל מקרה, עכשיו כבר מאוחר. מה דעתכם שנשען באכסניה שבעיר ונצא לדרך מחר? נורון הנהן. הוא כבר היה די עייף והשעה כבר נהייתה מאוחרת. השלושה הלכו לאכסניה זועפים ועייפים. קסטרי ודיה שכרו לעצמם חדר אחד, ונורון ישן בחדר הצמוד עליהם. בחדר שלהם הייתה להם מיטת קומותיים, ודיה בחרה במיטה העליונה, כי אני המנהיגה, וקסטרי ישן במיטה מתחתיה. למחרת בבוקר נורון התעורר והרגיש איך כוחותיו התמלאו מחדש ורוחו התחדשה. הוא התלבש, התארגן ודפק על חדרם של קסטרי ודיה. אני נכנס, אמר ופתח את הדלת. להפתעתו הרבה הוא גילה את שניהם עדיין במיטה ישנים. דיה ישנה חצי מחוסה, כשרגל אחת שלה מטלטלת מהמיטה, חיוך ענק פרוס על פניה וריר זולג מפיה. קסטרי, לעומתה, היה מקורבל מתחת לשמיכה שלו עם פרצוף מעט מתוסכל. קסטרי? דיה? אתם ערים? קסטרי פקח את עיניו באיטיות ובעייפות. שאל, מי זה? זה אני, נורון. הבוקר הגיע, שמש זורחת. לא כדאי שנצא לדרך? נורון, מה השעה? 6 בבוקר. 6 בבוקר, מלמל קסטרי, ועצם שוב את עיניו. מיד הוא פקח אותן שוב, והתיישב במיטה שלו. 6 בבוקר? תגיד, אתה נורמלי? יש לנו עוד מלא זמן לישון. קסטרי, תהיה בשקט, אמר נורון. יש עוד אנשים פה שמנסים לישון. נורון, אמר קסטרי בתסכול. בכל הזמן הזה, דיה המשיכה לישון. טוב, עכשיו אני ער, אמר קסטרי ושפשף את עיניו. הוא ירד מהמיטה שלו ולקח איתו את הכרית. אוקיי נורון, אתה יכול לצאת. אנחנו עוד כמה דקות בחוץ, אמר קסטרי, והסתכל על המיטה של אחותו. הוא הניף את הכרית באוויר, והיקה את אחותו בפנים שלה. קומי כבר, קרא. דיה צרחה ונפלה מהמיטה בחבטה. קסטרי, קרא, ונעמדה. אני מנסה לישון. מצטער, אבל עכשיו אנחנו ערים, אמר קסטרי. נורון, אתה עוד פה? נורון עדיין עמד בפתח הדלת, והסתכל על האחים בתדהמה. אנחנו רוצים להתלבש, אז תוכל לצאת בבקשה? אנחנו? שאלה דיה בכעס. היא תפסה בצווארון של קסטרי ודחפה אותו על נורון. שניהם מועפו אל מחוץ לחדר ודיה טרקה את הדלת מאחוריהם. נורון נפל על הרצפה וקסטרי נפל עליו. היי דיה, אני גם רוצה להתלבש, קרא קסטרי ונעמד. חכה שאני אגמור להתלבש, אמרה דיה מעבר לדלת. מה השעה בכלל? קסטרי חרק את שיניו וסינן 7:30. נורון נסתכל על קסטרי בבלבול. היא לא טיפוס של בוקר, חייך קסטרי בהתנסלות. לא כדאי שהיא תדע מה באמת השעה עכשיו. כשהשעה הייתה באמת 7:30, שלושתם עמדו בפתח השער הצפוני של הכפר והתכוננו לצאת לדרך.
אני לא יודע, איך נמצא את האבן הזו? שאל קסטרי בעוד הם הולכים. אל תדאג, אמרה דיה, אנחנו נמצא את האבן ונקבל את הכסף. את ממש בטוחה בעצמך, אמר קסטרי. מה קרה? אתמול היינו ממש מיואשים, ואל תשכחי שלצוותים האחרים יש יתרון זמן עלינו. כולם יצאו לחיפושים אתמול, העיר נורון. אל תהיה טיפש, ליתרון הזמן אין משמעות בתחרות הזו, אמרה דיה. אם יצאת מוקדם אבל הלכת לכיוון הלא נכון, אתה רק מתרחק מהר מהיעד שלך. אבל את לא יכולה לדעת שאנחנו הולכים בכיוון הנכון, העיר קסטרי. אל תהיה חסר אמונה, חיכה דיה וצעדה בראש מורם. נורון הסתכל על שני אחים וחייך לעצמו. במבט ראשון, היחסים ביניהם הזכירו לו קצת את היחסים שלו עם אחותו. נראה היה שהם רבו ביניהם כל הזמן, אבל זה לא היה נכון. כל פעם שהם רבו, גם אם אחד מהם היה נראה עצבני, השני תמיד חייך. ואם שניהם היו עצבנים, הם לא באמת רבו. הוא הרגיש ממש בר מזל להיות מלווה באנשים כאלה, שדומים לו ולאחותו, אבל גם קצת שונים. זה עדיף על להיפרד ממנה ולהיות מלווה במישהו שונה לחלוטין. בהתחלה הוא לא ממש ידע מה לחשוב על דיה. קסטרי היה חברותי מאוד, אבל דיה בהתחלה נראתה לו קרה ומנוכרת. קצת כמו איימקס. אבל אחרי שבילה איתם יום, הוא ראה ששניהם ידידותיים ונחמדים מאוד. דיה הייתה קצת שוויצרית, אבל היא לא זלזלה באחרים. היי קסטרי, אמרה פתאום דיה. כן? למה הצבע כל כך משנה לך? מה? שאל קסטרי, והסתכל על נורון בבלבול. נורון משך בכתפיו. על מה את מדברת? של האבן. דיה שעמדה לפניהם, סובבה אליהם את ראשה, והסתכלה על קסטרי במבט שואל. כשסקוטימר דיבר, אתה הערת שאולי האבן לא שחורה. זה דבר קצת מוזר, לא? מילא שהוא שכח את הסמל, אבל צבע של אבן זה דבר שדי קשה לשכוח. קסטרי משך בכתפיו וחייך. לא יודע. התחילו לדבר על זה שהזקן לא זכר, אז הערתי שאולי יש עוד דברים שהוא לא זכר, אמר. אוקיי. דיה לא נשמעה משוכנעת, אבל החליטה לא לשאול יותר. היא סובבה את ראשה שוב. נורון הסתכל על קסטרי, וראה שהחיוך נמחק לו מהפנים. דיה נעצרה, ואחריה נעצרו נורון וקסטרי. הם פנו להסתכל למה הם נעצרו, וראו שהשביל שהם הלכו עליו מתפצל. לאן נלך? שאל קסטרי. דיה עצמה את עיניה וחשבה. מה יש לחשוב? שאל נורון בשקט, וקסטרי השתיק אותו. נלך, אמרה דיה. היא הרימה את אצבעה ועדיין עצמה את עיניה. קסטרי שוב חייך. דיה הורידה את אצבעה והצביעה על השביל הימני. לשם. היא פנתה לכיוון השביל הימני והתחילה ללכת. קסטרי טפח על שכמו של נורון והלך אחרי אחותו. אז נלך מכאן, אמר. נורון הסתכל על שניהם לכמה רגעים. לאחר מכן הוכיח לעצמו, הלך אחריהם ומלמל. זה לא תחרות של זמן וזה לא תחרות של כישרון. זה תחרות של מזל. בסך הכל מזל.